אייל ברקוביץ' כינס השבוע מסיבת עיתונאים וירה לכל הכיוונים. לפני הכל, הנה תזכורת. לא כלום לאף אחד. אני אהיה מאמן נבחרת ישראל. אני לא מוותר על זה. אני בא איך שאני, אייל ברקוביץ', הנה, הכנתי דפים, אני לא מדבר עליהם בכלל, הם לא מעניינים אותי הדפים האלה. זה אני. וכל המדינה רוצה אותי. לא כל המדינה, 90%. לא יקרה כלום אם מדינת ישראל תיתן לאייל ברקוביץ' ולא תחפש בשדות זרים. אין לי שום בעיות, דנדוני, פתיח, בושה להגיד השמות האלה בכלל, בושה. יש לך פה מישהו, כל המדינה רוצה אותו. בכל הסקרים, כן, אדון אוחנה, אני לא מתבייש להגיד, אני רוצה להיות מאמן נבחרת ישראל, על אפך ועל חמתך. תגיד, מה עבר אליך? לא עבר שום דבר, אני חושב שבסך הכל, אם נסתכל על מסיבת עיתונאים הזאת, היא הייתה עניינית, חדה, ממוקדת. יכול להיות שהטונים שלה היו קצת גבוהים, ותשמע... מה היה כתוב בדפים שזרקת הצידה? לא יודע, אני לא זוכר. לא, בחייך. אני אגיד לך בדיוק מה היה כתוב. יאיר, תבין, אני בן אדם כמו שאתה בן אדם. יש לי תלעת, הרגשתי כמו בתוך משחק. באתי בטירוף, באתי להעביר את המסר שלי. הטונים היו גבוהים, נכון, אבל אם תלך עניינית ותשמע מה אמרתי שם, אמרתי כל דבר בסלע ואני לא חוזר בי באף מילה. תשמע, כשאני מחמה ועליך, אתה בא למסיבת עיתונאים עם הרימה של דפים להסביר למה אתה בן אדם הכי מתאים להיות מאמן הנבחרת, ואז אתה מחליט לריב פתאום עם אלי אוחנה? אני לא באתי לריב עם אלי אוחנה. מה זאת אומרת? עם כל הכבוד, לא אמרתי שום דבר. על אפך ועל חמתך, אפשר לחשוב מה אמרתי. הבחור במשך 5 חודשים מלכלך עליי, ולא אמרתי כלום. על אפך וחמתך זה 10, וחוץ מזה, יאיר. באתי הנה כי הבמה הזאת באמת מכובדת. לא, בוא אבל... לא נדבר עליו. אנחנו, תראה, תעשה לי טובה, בוא לא... עזוב. תן לי שנייה, אני רוצה... וחוץ מה... מזה אתה אשם. למה אני אשם? אני אגיד לך למה אתה אשם. אני ביקשתי לך לבוא לפני שבועיים לפה. נו. לא רצית, אז לא... כינסתי מסיבת עיתונאים. הבנתי אותך. אז בוא, תראה, בוא, אנחנו צריכים לתת לאלי את הזכות להגיד גם מה שהוא רוצה להגיד. תן שנייה לראות מה אלי אמר עליך. אתה איש קטן, היית איש קטן, ולצערי גם תישאר איש קטן כל החיים שלך, כי אתה פשוט כזה, זה יותר חזק ממך. הבן אדם הזה מורשע בעבירה פלילית. ברמה הערכית, ברמה המוסרית, ברמה החינוכית, זה בושה וחרפה. קודם כל, אני לא מורשע בעבירה פלילית. אז היה זה... סיפור עם ה... עזוב, אני עורכי דין שלי. יש להם מספיק עבודה, הם יגישו נגדו תביעת דיבה. זה דבר ש... אתה הולך להגיש תביעת דיבה נגד... ברור. כי אני לא מורשע. בעבירה פלילית. היה איזה סיפור עם מאמן שרבצת לו כרחי שלו. התפייסנו, תודה רבה, נגמר הסיפור, אבל אני לא מורשע בעבירה פלילית. אוקיי. אז על זה הוא ישלם. אבל דבר שלי זה, הוא בכלל זה לא העניין. יאיר, אני טוען שרק מי שמעז, מנצח ומצליח. אם הייתי יושב בבית ומחכה שימנו אותי, תאמין לי, לא היו ממנים אותי. אין לי את יום שבת לבוא ולהראות מה אני יודע. אז אמרתי, מה בסך הכל אמרתי? שאני רוצה לאמן את נבחרת ישראל? אני פטריוט, כן, אני אוהב את המדינה. אתה אמרת שאתה רוצה, במסיבה הזאת אמרת, אני מרגיש כמו ראש ממשלה. אתה רוצה ל... נכון, אני מסתובב ברחוב ואומרים לי, אני איתך, אני איתך, אנחנו נבחר בך. זה מרגיש כמו ראש ממשלה. תשמע, בוא נדמיין רגע את אבי לוזון יושב בבית, רואה בטלוויזיה את מסיבת העיתונאים איתך, אוקיי? הוא יושב שם ואומר, מה אני צריך את הצרות האלה? איזה צרות? מה אני צריך את המשוגע הזה? צרות? הוא מתעצבן, הוא הולך עם להט, הוא עם זה, הוא לא יעשה מה שאומרים לו. הלהט הזה, הלהט הזה, זה מה שאוהבים. זה אייל ברקוביץ', בגלל זה אוהבים אותי. אז פתאום, בוא נלך אחורה. היה שין גימל, אתה זוכר את שין גימל? כן. אמרו, הם מיושנים, זה, בוא נעבור, לא הצלחנו. אחרי זה הביאו את שלמה שרף. אמרו, אין לו טקטיקה, אין לו סגנון משחק, אין זה. אמנם שיחקנו כדורגל מצוין, לא עלינו. אחרי זה הביאו את נילסן, זר. כן, אמרו, היה יש... אלוף אירופה. אלוף אירופה עם ניסיון, זר, זה. לא הגענו לכלום, שלחו אותו הביתה. הביאו את אברהם גרנט. אמרו, בוא'נה, מאמן עם ניסיון ישראלי, זכה באליפויות וזה, אחרי שנה, איזה פוליטיקאי, הכל קומבינות, העיפו אותו, הביאו את קשטן. בא קשטן, אמרו, הוא משעמם, הוא לא מדבר. אז מה אתם רוצים? תחליט מה אתם רוצים. תראה, אז בא מישהו חדש, בא בחור צעיר, פטריוט, אוהב את המדינה, עם ניסיון של 20 שנה, לא באתי מעולם אחר, באתי מעולם הכדורגל. לא אימנת בחייך דקה. השחקנים רוצים אותי. הרוב הגדול של העם רוצה אותי. כולם רוצים אותי, אז למה לא לתת צ'אנס לבן אדם שאוהב את המדינה, בן אדם שנתן לנבחרת את הנשמה? הייתי עולה פצוע עם זריקות. נשמה, תמיד היה לך את זה. אין לי ניסיון? הביאו לי איתי עוזרי מאמנים שיש להם ניסיון. מה הבעיה? להביא מאמנים שעובדים היום בליגת על, שיהיו עוזרים שלי, יש הרבה כאלה, קיבלתי הרבה טלפונים, אני יכול להגיד לך מהרבה מאמנים, שרוצים לעבוד איתי, שיעבדו בכיף, למה צריך ללכת לזרוק עכשיו 20 מיליון שקל על זר? מה יקרה? מה יקרה אם אחרי משחק אחד נגד קרואטיה, המשחק הראשון נפסיד, הלכו 20 מיליון שקל. נו. אז לא עדיף לקחת 20 מיליון שקל, לתת אותם במחלקות נוער, לילדים, לגדל פה דור עתיד, לתת... כמה אתה עולה אגב?
10% מכל ה-20 ביליון צריך ללכת לכל הצוות. אוקיי. לכל הצוות. זה המחיר. לכל הצוות, לא לי. אני לא צריך כסף. אני לא בא בשביל כסף. אני בא מאהבת הנבחרת ואהבת המדינה הזאת. זה הכל. אבל יאללה, אתה אומר, יביאו איזה מאמן זר. מדברים על, אני יודע, מישהו כמו דונדוני. מאמן נבחרת איטליה. אני אומר שוב, אתה לא אימנת דקה בחייך. אז אני אומר. אני יודע, שהחיסרון שלי הוא ניסיון, בגלל זה אני מביא איתי צוות גדול שרוצה לעבוד איתי, שאימן כבר שנים. חוץ מזה, מאמן זר, אין לי בעיה עם כל אחד. זה לא חייב להיות מאמן זר. זה יכול להיות אלישע לוי, זה יכול להיות כל אחד אחר. אין לי בעיה עם אף אחד. אני מפרגן לכולם. אבל בסך הכל מה אמרתי? שאני רוצה לאמן נבחרת ישראל. זה הכל. שמע, אתה יודע, אני בטח בעד, כי לפחות יהיה שואו ביזנס. אני חושב שכדורגל צריך להיות לפחות משעשע וצבעוני וחי וקולע. אלישע לוי כרגע, לדוגמה, הוא אלוף, הוא זכה באליפות המדינה, הוא מוביל את הקבוצה לאליפות שנייה. אתה אומר, הוא יהיה העוזר שלך? לא, אני לא אמרתי שהוא יהיה העוזר שלי. אני לא אמרתי. אמרתי שאלישע לוי הוא גם ראוי. כן, מה קרה? אני לא פוסל אף אחד. אני לא באתי ואמרתי, אלישע לוי לא צריך להיות, או זה לא צריך להיות. אני אמרתי, אני רוצה לאמן את נבחרת ישראל. בכל העולם נתנו לשחקני עבר גדולים לאמן את הנבחרות שלהם. מרדונה ירה בעיתונאים, ירה. ונתנו לו את נבחרת ישראל, את ארגנטינה. אני הייתי יורה בך, היית נותן לי את נבחרת ישראל. אני הייתי בעיקר בורח. יפה. תגיד, אתה נורא קשה לך בלי הכדורגל, אה? אני אוהב את הכדורגל, זה אהבת חיי. אבל קודם כל הילדים וטלי, אחרי זה הכדורגל. אם לא ייתנו לי את זה, תאמין לי, יש לי הרבה מה לעשות בחיים. יש לי החלום חיי, אני יכול להגיד לך מה זה חלום חיי, ששני הבנים שלי, שהילדה שלי תהיה מאושרת, וששני הבנים שלי יהיו שחקנים יותר גדולים ממני. זה החלום חיי. שום דבר אחר זה לא חלום חיי. מפחיד אותך הרגע הזה שבו יום אחד אתה תלך ברחוב וכל אלה שעוברים מולך לא יזהו? ממש לא. לא מפחיד אותך? ממש לא. מקסימום, אני אכנס למסיבת עיתונאים. עוד פעם, שנייה. ואתה חולק בלגן מהתחלה. לא, יאיר, יש כאלה... בואי, הבאתי לך פה משהו, סתכל. מה הבאת לי? סתכל, בקבוק יין. סתכל, בוא סתכל. נו. ושתי כוסות. בוא סתכל. אחד לך, אחד לי. אוקיי. אוקיי? זה, כן, זה לא קרה. יש כאלה שעושים קמפיין. אני עשיתי קמפיין לנבחרת בשקט, בגלל שאין לי את שבת לאמן. אוקיי. אוקיי? נו. יש כאלה שעושים קמפיין בשקט. כן. ולא מדברים. אתה לא עשית בחייך שום דבר בשקט מעולם. אני היום סיימתי את הקמפיין שלי. אם ירצו, ייתנו לי, תודה רבה, אני גאה. אם לא, גם טוב, נמשיך הלאה. אבל אני רוצה לפתוח פה קמפיין חדש, לחיים. כן. שמעתי שאתה הולך לראשות הממשלה. אוי, נו, באמת. אז קדימה. בחייך. זה קמפיין. אתה יודע, הפעם האחרונה שהשיקו כוסות יין פה, זה שהיה לדעתי באיזה ראש השנה לחיים. שתהיה ראש ממשלה עוד 4 שנים. אני לא יכול לשתות בשידור בטלוויזיה. תראה, אני אומר שוב, זה שיהיה שואו גדול אם אתה תהיה מאמן הנבחרת, אני הבנתי. זה חוצפה חיובית, מה שאני רוצה, שאני מת להיות שם, אז מה, אני לא מתבייש להגיד את זה. תגיד, יש לנו דקה, תן לי את ההרכב אם אתה מחר המאמן. אין הרכב, זה תלוי מי באותו רגע בכושר הכי טוב. מי כרגע נראה לך שאתה לוקח? שחקנים? סתם, אני שולף. נו. נטחו, ורמוט, שכטר, גולסה, קטן, בניון כמובן, בן חיים, הוואד, דוידוביץ'. הבנתי. יש את ההרכב, לא יודע אם יש מאמן, אבל הרכב יש. אבל אני רוצה הרכב צעיר, ילדים בני 20-21, ושניים, שלושה, כמו בניון, טל, בן חיים, מנוסים. כל השאר אני רוצה חבר'ה צעירים שבאים ובטירוף. שיהיה לך בהצלחה בקמפיין. תודה שהבאת אותי. כיף גדול.